חברים, התכנסנו כאן לציון יום הנגב. אנו רתומים היום למען השמעת קולו של המיעוט הערבי המוחלש ביותר בישראל. אז האם מקבלי ההחלטות זקוקים לרענון לגבי מצבם של הבדואים? האם זה מה שישנה את המדיניות? יזמתי את יום הנגב כדי שנשמיע, שישמיעו את תושבי הנגב, גם יהודים, גם בדואים, את זעקתם בפני שומרי הסף, בפני מקבלי החלטות, בפני קברניטי המדינה, בוועדות, במליאה, בכל מקום, כדי אולי תהיה אוזן קשבת לחלק מהדברים, אם לא, אם לא כל הדברים. הוועדה לקידום מעמד האישה התמקדה בדיוניה בתעסוקת הנשים הבדואיות. מי אפשר לדבר על תעסוקת נשים ערביות בדואיות בלי לדבר על חוסר הביטחון הקיומי שנמצא, על זה שהם חיים בכפרים בלתי מוכרים, מנועים מלקבל אפילו את הזכויות הבסיסיות של מים, חשמל ותחבורה ציבורית, ובכל זאת להגיד הן לא יוצאות לעבוד. אז מי למעשה נכח ביום המיוחד? רוב המשתתפים היו תושבים בדואים, חברי כנסת שתומכים בהם, ועמותות שמתעסקות בנושאים הללו. למעשה, בכנס הסיכום לא נכחו כמעט כלל שרי ממשלה, נציגי משרדים או אפילו חברי כנסת מהמפלגות הגדולות. מי שכן נכח היה שר הבריאות יעקב ליצמן, שהמשיך להבטיח הבטחות מטעם הממשלה. דברים, אנחנו נעשה את כל מה שביכולתנו לשדרג את הנגב, לעזור לנגב והכל. אנחנו לא בטוחים שהממשלה הזו תיתן את הפתרונות, אבל הלחץ יכול להניב ולא פתרונות חלקיים. אם אני הייתי מפעילה תוכנית 4 שנים, משקיעה בה מיליונים ומזיזה 1%, לא הייתי קובעת לעצמי ל5 השנים הבאות משהו כמו קפיצה של 25%. האוצר לא מקצה למשרדי הממשלה השותפים למעלה מ-3.1 מיליארד שקל ל5 שנים, הוא לא היה מקצה אם התוכנית הקודמת, הוא לא היה מאמין במשרדי הממשלה. האם התעסוקה, יש מהפכה בתעסוקה? לגמרי לא. נדמה כי מיום הנגב בכנסת לא עלו פתרונות ממשיים והייתה התעכבות על תיאור הבעיות המוכרות. אז מהן ההצעות שעל הפרק והאם יש באמת תקווה ליישומן בשטח? אישה לא יכולה לצאת לעבוד בלי מעונות יום. מדברים על 20 עוד מעונות יום שבדרכם להיבנות. אנחנו מדברים על תחבורה ציבורית, שמשרד הכלכלה ומשרד העבודה יוציא תחבורה לנשים שנמצאות בכפרים מסודרת כדי לשלב אותם בעבודה. ועוד ועוד ועוד. אי אפשר שהמדינה מצד אחד, שהממשלה יוצרת אנטיגוניזם, הורסת בתים, שוללת מאנשים את האזרחות שלהם, ובכל זאת אומרת אני וואלה רוצה להעסיק את הנשים. צריך שתהיה גישה חיובית, מכבדת ומתייחסת לערבים הבדואים בנגב באופן כללי כאזרחים שווים ומשם להמשיך. אני עובדת במרפאה כבר 21 שנה. אישה שצריכה להגיע למעקב טיפת חלב או מעקב רופא נשים, היא צריכה נסיעה לפעמים של 40 דקות עד שמגיעה לתוך רהט, וזה בשעות הבוקר, ומגיעה באוטובוסים שמביאים את הילדים לבית הספר לרהט, בשעות הצהריים, אין לה תחבורה לחזור הביתה. היא צריכה להמתין עד שעה 2-3, הילדים חוזרים ואז היא חוזרת באוטובוס. זה לא מובן מאליו. כשאישה החליטה שהיא כן עושה את זה למען עצמה ולמען הילדים שלה, אני מצדיעה לה, וזה לא מובן מאליו. לחיות בכפר זה אומר שלחוות את כל הקשיים של אישה. אין לנו מים. מים זה אומר שאין לך ברז לפתוח ולשטוף כלים. אין לנו גנים, אין לנו בית ספר. אין קופת חולים, אין שום שירות ממשלתי בכפר. יש בעיית שירותי בריאות, יש פה אנשים שהם חולים וזקוקים לכל מיני שירותים והם לא מקבלים את זה. יש בעיה של תחבורה, ילדים נוסעים מפה איזה 18 קילומטר. בן אדם יושן בסוכה 4 מטר על 4 מטר, אז יכול לעשות לילדים שלו אוכל? לא יכול. יכול לעשות לילדים שלו מקלחת? הילדים שלנו עושים את הקקי שלהם בבדלי. אני בשתגל מעלמת בستان ל10 سنين. البستان اللي بشتغل فيه بعيد كمان عن المكان السكن.
الأهم شيء يتغير هي التعليم بالنسبة للأطفال، يكون عندهم مراكز تعليمية قريبة للأولاد ولا لقضاء احتياجاتهم الأساسية للأولاد، والطرق يكون مزبوطة عشان الأولاد يمشوا ييجوا على البساتين بشكل إيجابي. ليش ساعة بلا ساعة لو مجا على فار ساعة مجا على كفيش رشي كإلا نو كفيش سلول يعني ششيم شناحية ششيم شناحية بكفار لا ما إللي خشمان لا ما إللي كفيش يعني خلا أشياء أوتو شي لوت كالكيل لا ما تصدقان شو متقيم لتصرخيم شلي ما شاني رוצה لبنوت شلي خوقين براحت שהבנות שלי רצו ללכת לכיוון המוזיקה ולנגן, אז כן הייתי חייבת לקחת עוד זמן מהזמן שלי ולהביא אותם לבאר שבע כדי להשתתף בחוגים. אם נשב בשעה 4:30 לפנות בוקר, תראו הרבה בדואיות עומדות מחכות להסעות, לעבוד במושבים ולעבוד בכל מקום, שהמצב הכריח אותה. אז הייתה עוסקת בכבשים, עושה חלב, מייצרת גבינה, מייצרת הרבה דברים. אם האישה יוצאת מהבית ומשאירה 6 ילדים ואבא יוצא לעבודה, אין גנים, אין שירות עירוני באזור, אין חשמל, אין כלום. אז הילדים איפה יישארו? יישארו בתוך הבית. من المي والكهرب والبناء. وهذا أكثر شيء يعني اللي هو بنتمنى يعني عندنا وعند الناس اللي موجودين في القرية ككل يعني. ואת הסיפור הזה התחלנו באמת לפני שנה כחלק מארגון שנקרא מגמה ירוקה. אפשר להעבירה? אז כמו שאמרתי כבר כמה שנים שאני ככה מפלרטט עם הרעיון הזה של יערות מאכל, ולפני שנה וחצי דיברתי עם בחור מאוד נחמד בשם אלי בריף, שפתאום ככה נוצר בינינו הקשר, הציע לי להצטרף לארגון שנקרא מגמה ירוקה. ומרגע שנכנסתי לארגון הזה, נותן לי הרבה מסרים והרבה כוח והרבה הבנה על איך באמת אפשר, כמו שכתוב פה, איך אפשר להוביל אקטיביזם סביבתי, איך אפשר לשנות וליצור מציאות. ומגמה ירוקה הציעו את הפלטפורמה שלהם כארגון לפיתוח של מנהיגות סביבתית, הציע את עצמו כפלטפורמה בשבילי להתחיל לקדם את הנושא של יערות מאכל בארץ. ומאז שזה התחיל באמת הרבה הרפתקאות עברתי, חלק ממה שעשינו במגמה ירוקה מתוך כל הסיפור הזה, זה הקמה של הפורום הארצי ליערות מאכל. שבעקבותיו כמובן כל הכנס הזה קורה. הדבר השני שבאמת התחלנו לשים לב אליו זה העיר תל אביב. והכל התחיל, אפשר להבין, הכל התחיל בשטח כזה, שזה איזשהו שטח ציבורי מלא בפסולת בניין של איזה רבע דונם בשכונת שפירה. ואלעד הוכמן, רכז קשרי ממשל של מגמה ירוקה, בא אליי, אמר לי, הוא גר שם ליד, אומר, בוא נעשה שם יער מאכל, נתחיל נראה מה קורה. ואמרנו, אוקיי, יש פה שטח, נתחיל להכניס את הרעיון הזה לתוך העיר, נתחיל ככה, נתחיל לגשש בשטח, נתחיל לראות איזה תושבים באמת רוצים לעשות את זה. והתחלנו בעבודה של גרס רוץ, בוטום אפ, בעצם התחלנו פשוט לכנס אנשים, פרסמנו בפייסבוק, תלינו שלטים, סיפרנו לאנשים שאנחנו רוצים להתחיל להקים יער מאכל בדרום תל אביב, יער מאכל בשכונת שפירה. שכונת שפירה, שכונה בדרום העיר, שכונה מאוד מיוחדת ומורכבת, ואנחנו באמת רוצים להקים שם יער מאכל, והתחלנו ככה גם בשיחות עם כל מיני גורמים בעירייה. כל מיני דברים כאלה קרו, עד שעשינו, הגענו לשלב שאנחנו יוצאים לסיור שטח בשכונה, כי בישיבה הזאת אחד הדברים שהבנו, שהשטח שראינו, הרבע דונם המסכן הזה, זה לא באמת מה שאנחנו רוצים להקים בו יער מאכל, אנחנו רוצים משהו גדול יותר. התחלנו לעשות סיור שטח, ופשוט לא מצאנו שטח בשכונת שפירה. פשוט לא היה באמת את המקום הפתוח, שהוא גם שצ"פ, כלומר שטח ציבורי פתוח, וככה לא ידענו איך אנחנו יכולים להמשיך מפה. ואז מה שקרה זה התמיכה בדיוק של הטופ דאון, של הישיבה הזאת, שבישיבה הזאת אנחנו רואים כמה תושבים משכונת שפירה, ביחד עם דניאלה רוב, מנהלת רובע דרום תל אביב, עם ג'קי ברבי שמנהלת פרויקטים קהילתיים של דרום תל אביב,
ונועה רגב, שגם כמובן נמצאת פה, שמנהלת את הפרויקט של משכונה קיימת לשכונה מקיימת של עיריית תל אביב. וביחד עם התושבים וביחד עם הגורמים העירוניים, ניסינו להבין איך אנחנו יכולים באמת לגרום לפרויקט הזה לקרות. לא מצאנו שטח בשפירה, אז מה קורה? ואז הם באמת ככה, מתוך הישיבה הזאת, ומתוך זה שהם ראו באמת את ההתלהבות ואת הניצוץ בעיניים שיש לתושבים, שהחליטו לעשות מעשה עוד פעם, מתוך התנדבות מלאה בלקיחת אחריות, אז באמת דניאלה, נועה וג'קי הציע לנו רעיון חדש, אולי נצטרף למקום שנקרא פארק החורשות. פארק החורשות זה שטח שהיה, הוא היה חורשה מוזנחת, שקוראים לזה שכונה, חורשה מוזנחת של אורנים, ולכמה שנים, לפני כמה שנים, משהו כמו 5-6 שנים, כבר הקימו שם פארק עירוני מאוד גדול בתפיסה, עם הרבה תפיסות מקיימות וחדשניות בנוף של הפארקים בישראל. והם הציעו לנו אולי להיכנס לתוך הפארק הזה, שהאדריכלי הנוף של הפארק ומי שהגו את הפארק זה אנשים כמו ברברה אהרונסון, אדריכלית נוף מאוד סביבתית, אוריאל בבצ'יק, שהוא סגן אדריכל העיר ופרמה קלצ'ריסט בעצמו, דניאל ברון, שהוא אגרונום ואדריכל נוף בעיריית תל אביב, כולם באוריינטציה סביבתית. ולכן הציעו לנו באמת להצטרף לפארק הזה, לקחת ממנו איזשהו נתח, וביחד עם תושבים להקים בו יער מאכל. והגדרנו, ועכשיו ראינו את הפרויקט הזה שנמצא ממש בלב רובע דרום תל אביב, בין כל השכונות של הרובע. ואז אמרנו, אוקיי, אנחנו לא עושים יער מאכל רק לשכונה אחת, כמו שרצינו בשפירה, אלא אנחנו עושים יער מאכל רובעי, כלומר בין שכונתי, שהוא יחבר בין השכונות. בגלל שהוא נמצא ככה בדיוק באמצע, הוא יכול לייצר חיבורים מאוד יפים בין השכונות ובין אנשים. וזה יהיה פרויקט פיילוט של יער מאכל עירוני בתכנון של תושבים. הוא יהיה יהודי לתושבי רובע דרום תל אביב, כלומר הפרויקט יכוון לאנשים שגרים גיאוגרפית קרוב לפארק. והרעיון שלנו במגמה ירוקה, כשהתחלנו באמת לקדם את הנושא הזה בראייה הרחבה, אמרנו שאנחנו רוצים שהדבר הזה יהיה מודל, שבסופו של דבר יהיה אפשר גם לשכפל אותו לערים נוספות ברחבי הארץ. ואנחנו שמחים מאוד לגלות בחודשים האחרונים שבאמת יש התעניינות מצד כל מיני עיריות, לגבי המודל הזה, לגבי הדבר הזה, לעשות, ליישם אותו גם בתחומם. אז מה שעשינו עכשיו, אוקיי, מתחיל להירקם פה איזשהו שטח, מתחיל להירקם כל השיתוף פעולה המאוד מורכב שצריך לעשות בין הרבה גורמים של עירייה. אנחנו צריכים להתחיל באמת להניע תושבים, כבר התחלנו להניע תושבים כשחיפשנו יער מאכל לשפירה, התחלנו לפרסם עוד פעם את הפרויקט, שיש שיתוף פעולה עם העירייה ושיש נכונות, וזה למשל שלטים ופליירים שהתחלנו לתלות ולחלק לאנשים. ועוד אחד מהדברים שבישיבה שראיתם מקודם עם נועה ועם ג'קי ועם דניאלה, החלטנו שכדי שהתושבים יוכלו להקים יער מאכל כזה, כדי שהם באמת יוכלו הם לעשות את זה ושזה לא יהיה עוד פעם לקוחות ועירייה, כמו שעדי דיבר קודם, אלא כדי שהתושבים יעשו את זה, צריך להכשיר אותם לזה. ולא רק להכשיר אותם מקצועית, אלא גם לגבש אותם כקבוצה סביב הפרויקט הזה, כדי שזה באמת יהיה פרויקט שהוא יוכל להמשיך למשך שנים, כמו יער מאכל. יער מאכל זה לא משהו שעושים שנתיים ועוזבים אותו. זה פשוט לא עובד ככה. זה פרויקט שצריך לקחת אותו לאורך שנים, לבנות אותו, וקהילה יכולה להיבנות סביבו, והיא צריכה להחזיק אותו כקהילה. ולכן התחלנו לפרסם את כל הרעיון הזה בין תושבים, אפשר להמשיך להריץ את זה. והתחלנו לעשות כל מיני פעילויות ציבוריות, גם דרך מגמה ירוקה, לא, נכון, דרך מגמה ירוקה, גם באזור של היער מאכל, גם בשכונות, גם במפגשי חשיפה שעשינו, עשינו מפגשי חשיפה שבעצם הזמנו אנשים להגיע ולשמוע על הפרויקט, ונוצר באמת באז מאוד גדול בדרום תל אביב סביב הפרויקט, ולא רק בדרום תל אביב, בעוד הרבה מקומות. ובסופו של דבר התהליך הזה הביא אותנו לכדי יצירה של מפגש קהילה ראשון של הפרויקט, שהיה בשטח של היער מאכל העתידי. למפגש הזה הגיעו בהחלט הרבה אנשים והייתה ככה אווירה חגיגית של התחלה. ויומיים אחרי המפגש הזה פתחנו את ההרשמה לקורס יערות מאכל עירוניים של דרום תל אביב, קורס שאנחנו במגמה ירוקה בנינו אותו, שחלק מהמרצים בו כמובן זה הדס
וזה שר, וגם גליה שהייתה פה הרצתה במרצה בקורס הזה שהוא עכשיו ממש ongoing. והקורס הזה בעצם לוקח את הקבוצת תושבים הזאת שהיא מאוד מגוונת, יש אנשים בכל הגילאים מחבר'ה בני 20 ומשהו מפלורנטין ועד אישה בת 72 מתל כביר בשם רוז, ובאמת הרבה אנשים בני 30 ו-40 ו-50 מכל מיני סוגים שונים של מקצועות ומכל השכונות התקבצו לקורס הזה כדי להקים את הפרויקט הזה. והקורס הזה באמת עכשיו הוא יוצא לפועל והוא כבר ביום שישי הקרוב עוד יומיים יש לנו את המפגש השמיני של הקורס מתוך 10, קורס בהיקף של 50 שעות שמכשיר את התושבים האלה להבין רגע מה זה באמת יער מאכל, איך עושים את זה, איך מתכננים, איך מקימים, ומעבר לזה הוא יוצר אותם כקבוצה, קבוצה שמכירה אחד את השני ויכולה לפעול הלאה ולהמשיך קדימה למשך שנים. ובאמת שהפרויקט הזה הוא מדהים ומרגש לראות את מה שהוא עושה לאנשים שהם מגיעים לשם ומחכים כל שבוע לעוד מפגש של הקורס וכבר מתחילים לחשוב ביחד כקהילה איך השטח הציבורי הזה יכול להפוך להיות הפיסת גן עדן שלהם. איך השטח הציבורי הזה יכול להגשים חלומות שלהם. הרבה דברים שאנשים בעיר הרבה פעמים חושבים עמוק בפנים, איך הייתי רוצה שהאוכלוסיות האלה ייפגשו, שהאנשים האלה ייפגשו, פשוט מרחב להגשים חלומות של תושבים, ואנחנו עושים את זה ככה בשיתוף פעולה מאוד יפה מצד עיריית תל אביב, מצד האדריכלי הנוף של הפארק, כדי שהפרויקט גם ישתלב בתוך הפארק העירוני הקיים, ישתלב בתוך הקונספט ובתוך הנוף שלו. אפשר להגירה לה. וזהו, אז מבחינת, אם דיברנו עוד פעם על מודל, אז אם עוד פעם אני מפשט את זה, כמו שעדי אמר, זה מורכב מהרבה מאוד דברים, קצת כדי לפשט את זה, אז אפשר להגיד שצריך להתחיל קודם כל מככה בירורים ואישורים מוניציפליים, איפה אפשר לעשות דבר כזה, כמה דבר כזה יכול לעלות, להתחיל לייצר שיתופי פעולה בין אגפים שונים בעירייה, וזה מה שאני הבנתי שמאוד קשה לעיריות הרבה פעמים לעשות, לשתף פעולה בין אגפים. ובנושא הזה אני מאוד מאוד רוצה להדגיש את הדרך המאוד יפה שעיריית תל אביב עושה את זה, ואני מזמין עיריות נוספות גם לעשות. אגף איכות הסביבה שיש לו הרבה פעמים את הפן הסביבתי ואת הפן הקהילתי הרבה פעמים, יחד עם אגף גננות ונוף שיש לו את האמצעים ויש לו את הגננים ויש לו את היכול, ואת המנדט על השטחים, ואגף תפעול ואגף תברואה, הרבה אגפים יוצרים פה שיתופי פעולה. וכמו עוד פעם, כמו ביער מאכל, ברגע שכל הדברים האלה באמת משתפים פעולה ולא כל אחד פשוט במקום שלו, אז המערכת הזאת יכולה ככה באמת לסגשג בצורה יפהפייה. אחרי שאנחנו עושים את זה, הם מתחילים בעירייה, במקביל אנחנו גם מתחילים לגייס תושבים, לספר לאנשים על הפרויקט, להזמין ערבי חשיפה, ולעשות את כל הנושא הזה של רתימת אזרחים לפרויקט ולקורס. קורס אנחנו רואים אותו כמשהו מאוד הכרחי לפרויקט כזה, ובסופו של דבר, אחרי שנגמר הקורס ואחרי שככה יש את כל האישורים, אפשר באמת להתחיל בהקמה של יער המאכל, במסיבות עבודה, באירועים קהילתיים, בהורים וילדים שבאים ביחד לשתול עצים, במרחב שהוא גדול, במרחב שהוא מתוכנן מראש, לשרת לא רק את האנשים שעכשיו שותלים, אלא לשרת את הדורות הבאים, ובכלל את כל הקהילה מסביב. אז אני ממש מודה לכם שהגעתם ומודה על ההקשבה. אני רוצה להגיד גם תודה מיוחדת לקבוצה ממגמה ירוקה, שזאת יערה, וזה בועז, ואיתי, ואור, ורותם, ודנה, ומנחם, ומשה, שאנחנו ביחד כקבוצה דרך מגמה ירוקה, אנחנו מקדמים את הנושא הזה בתל אביב, וממש כיף לעבוד ביחד, תהליך מאוד מעצים. וזהו, לפרטים נוספים אתם מוזמנים לפנות אלינו לתא יערות מאכל של מגמה ירוקה, שאנחנו עוסקים בקידום של הנושא הזה בערים ברחבי הארץ. זהו, תודה רבה. התחלנו ב-99, שהעמותה נפתחה, שפתחנו בית המחוי. ולאט לאט עשינו שינוי כיוון למסעדה קהילתית. וההבדל הוא שבבית המחוי נותנים אוכל, ובמסעדה קהילתית נותנים שירות.
וזה באמת שינוי שעשינו גם בגישה וגם בהגדרה של הערכים של המקום, אם אנחנו רוצים לכבד את האנשים, ושירגישו שזה לא בית המחוי, שבאמת זה מסעדה קהילתית, ובמסעדה אנחנו נותנים שירות, וזה בא לידי ביטוי במתנדבים, איך שמדברים לסועדים שלנו, ועוד אותו אנחנו עוברים גם להגשה על השולחן, כמו במסעדה, ולא הגשה בפס. זה משהו שמאוד חשוב לנו, גם למתנדבים וגם לחברי הוועד של העמותה, לתת את הכבוד הראוי לסועדים שמגיעים אלינו. אנחנו עובדים ביחד עם עמותה שנקראת לקט ישראל, שעוסקת בנושא של הצלת מזון. יש המון מזון שנזרק, מזון טוב, שנזרק מבסיסי צהל ובמלונות, והם אחראים על האיסוף גם מבסיסים וגם ממלונות, באילת למשל. עובדים בכל הארץ, עם מסעית קירור ותזונאית ודיאטנית שמלווה את התהליך כמובן, עם טמפרטורות נכונות ושולחים את האוכל לבדיקות. וכן, אנחנו מקבלים אוכל שהצילו אותו, שלא יצא לפס, הוא נשאר בארון חימום, וזה עוזר לנו לתת יותר לאנשים פשוט. האחריות של המדינה, הסכם שלה עם האזרחים שלה, שהיא צריכה לתת להם את ההזדמנות לחיות בכבוד. זה לא קורה. ובגלל שזה לא קורה, קמים אזרחים, אזרחים טובים, שהקימו את העמותה ועוד הרבה בטח עמותות בארץ, שעוסקות בחלוקת מזון, כי זה לא קורה. ברגע שזה יקרה, אני הראשון שישמח לצאת, ללכת אחורה ולעסוק בפעילויות אחרות. לא חסר. אבל זה לא קורה. יש היום ילדים שמגיעים לבתי הספר, רעבים. ולמרות שיש תוכנית הזנה, המורה מקריאה שמות, מי שילם, מי לא שילם, אבל אותו ילד בסופו של דבר לא מקבל את הארוחה שלו. אז לא הכל מושלם, המדינה צריכה לטפל בדברים האלה, ואני בטוח שהעמותות ישמחו להפסיק לחלק את האוכל. אני חלק גם מקואליציה של בתי תמחוי, שזה המחנה המשותף, זה קואליציה ארצית, גם מסעדות קהילתיות, גם בתי ארצה, ויש לנו מפגשים עם חברי כנסת, עם שרים, אבל זה לא מספיק כוח. אנחנו 111 בתי תמחוי מסעדות קהילתיות, וזה לא כמו, נגיד, עובדי נמל אשדוד ודברים שהם. תודה. עושים שביתה, סוגרים את המדינה. תראה את המאבק של הנכים. מה הם צריכים לעשות? לסגור כבישים בשביל לקבל קצבה שהיא שכר מינימום בכלל. א', להגדיל את הקצבאות, להגדיל את הקצבאות של הקשישים, לפחות להשוות אותם לשכר מינימום, להעלות את שכר המינימום. ואלה באמת שלא יכולים לבשל לעצמם, כי עדיין, יהיו עדיין כאלה שלא יכולים לבשל לעצמם, למרות שהם יגיעו את הקצבאות, אז הם יגיעו למקומות כמו שאני עובד בהם. ובתמיכה של המדינה, אני מצפה שהמדינה יגידי לי, זה ההוצאות שלך, אני מכסה אותם. החזון שלנו בבאר שבע זה קודם כל לקנות את המקום הזה, אנחנו בשכירות פה, ואני רוצה שיהיה בית פה לעמותה, לאנשים, לסועדים שלי, שיהיה בית. שלא נצטרך לחשוש שהנה מפנים אותנו, כמו שפינו אותנו מהמקום הקודם. אז באמת אנחנו מחפשים תורמים שיוכלו לקנות את המקום הזה. ואני מאוד מאמין בעסקים חברתיים. אני מאמין שזה השלב הבא. אני מאמין שהעמותה לא צריכה להישען על תרומות בלבד, כי אם אין תורם אני סוגר עכשיו. אני צריכה לקחת את הליבה המרכזית שלה, שאצלנו זה המטבח, ולפתח יחד עם אותם לקוחות שלי, אני אתן דוגמה, מיזמים חברתיים שכל ההכנסות, הם אף אחד לא גוזר פה דיווידנדים, אלא חוזרים חזרה לעמותה. לדוגמה, אנחנו חושבים לעשות פה, למטה ראית את ההיכל, הוא גדול, אירועים למשפחות מעוטי יכולת, שלא יכולים לשלם מנה באולם לחגוג בר מצווה, בת מצווה, אתה יודע, עד 100 איש, ואנחנו רוצים לעשות את זה פה במחיר סמלי של המנה, ומי שגם יעבוד בזה זה אותם נשים. למשל, הם יעזרו לטבח לבשל, הם יקבלו משכורת כמובן, תשלום על זה, ואז זה win-win situation. אתה גם עושה אירוע לטובת קהילה שאין לה כסף לשלם, מחיר מופקע. אתה גם נותן תעסוקה לאותם נשים, וגם אתה מרוויח איזושהי הכנסה שחוזרת חזרה לאותם סועדים. אז זה דוגמה אחת. רעיון שני למשל שיש לנו זה להקים קואופרטיב של מבשלות. למשל, הנושא הזה של ההזנה בבתי הספר הולך לגדול, הולך להגיע לתיכונים, ויש לנו רעיון להקים קואופרטיב של מבשלות. עכשיו, הרעיון בקואופרטיב, שהן עובדות שם, אבל הן גם הבעלים של אותו קואופרטיב. זאת אומרת, אם יש רווח בסוף שנה, אתה מחלק אותו לבעלים, שזה הם בעצם. ואז אתה מחלק את ההוגה, הן לא עובדות בשכר מינימום, אצל עובד קבלן שגוזר עליהם ומפטר אותם כל 10 חודשים, והרווח נשאר אצלו. הרעיון שהם הבעלים.
ואז זה פורמט אחר טיפה. אותו דבר אפשר לעשות את זה עם מנקות דרך אגב. אז הרענו לפתח מיזמים חברתיים, אבל צריך גם את המדינה בנושא הזה. כי ברגע שאתה ניגש למכרז, אתה מראש כבר לא עומד בתנאים של המכרז.